פגעו ברצועה שנמצאת פה ב-ATFL, זה כאילו הנקע הכי נפוץ. מה שאני רוצה בעצם לעשות בחבישה, אני רוצה למנוע את התנועה הזו, אני רוצה פשוט להשאיר אותו כאן, אוקיי? מה שאני עושה זה ככה, אני עובד עם הקובן, בסדר, שהוא גמיש, הוא נדבק לעצמו, הוא לא נדבק לאור. אני מתחיל על עצמות המסרק, אני רוצה לא לתפוס את האצבעות עצמן, זאת אומרת, להתחיל קצת יותר גבוה. מפה, מה שאני עושה, התחלתי פה בצד החיצוני, תפסתי על עצמו, ועכשיו עם מתח, אני אביא את זה מאחורי האכילס כזה, לשוק. אני עושה את אותו דבר בדיוק, ואני עושה איזושהי חפיפה של בערך חצי טייפ. אוקיי? זאת אומרת, אני עושה בדיוק מה שעשיתי קודם, פשוט טיפה את מה שאני עושה פה, טיפה יותר פנימה. פה, כשהוצאתי למעלה, אני הולך מאחורי גיד אכילס, וסוגר. כן, אני שומר על איזשהו מתח. אני לא מותח הכי חזק שלי, אבל אני כן שומר על איזשהו מתח. ואז פה, אם אני רוצה לעשות את זה הפוך, אני עושה את אותו דבר עוד פעם. זאת אומרת, אני יורד בקשת, אוקיי? האמצע כף הרגל. אני אעלה מהצד השני, אלך ישר למאחורי האכילס, ואני אסגור. עכשיו, אני יכול לחזור על זה כמה פעמים שאני רוצה, וכמה שאני אחזור על זה יותר, זה יהיה יותר חזק. ובסוף אני אסיים באיזשהו סיבוב כזה, קורא אותו, מדביק, וכמו שתומר עשה קודם, אני ממש אוהב לתפוס את כל האזור, כדי לראות שהכל יושב טוב. כשתעשו את זה טוב, אתם תראו כמו משולש כזה מהטייפ בצד הזה, בצד החיצוני, ואותו דבר יהיה גם בצד הפנימי. בסדר?